מי שעוקב אחרי יובל והחווה יודע שיש ילדים שבכלל לא דורכים בחווה, ילדים שלא זקוקים לשיקום הנפשי המבודד. ככה גם למשל ללי. ללי נמצאה מוזנחת, עם אנמיה ובעיות קשות נוספות. בכלל לא האמינו שתצא בחיים. אחרי שיקום רפואי והתחזקות באומנות שונות, ללי התגלתה ככלבה מושלמת לבית וכבר התחילה להתרגל לספות. עד שבשבוע האחרון הומצא, ויש לה אח חורג מתוק. זוכרים את רוסלן? אז אחרי כחודשיים בחווה, רוסלן שננטש מבית אחד, מצא בית חדש. טל היקר בא לאמץ את רוסלן שלנו היקר, שיהיה בהצלחה לרוסלן היקר שלנו. תודה לכולם. מה שקורה, המתנדבים מפרקים כלובים כדי להוריד קצת עומס. אנחנו נבנה אותם גם למטה וגם נפריד עם זה להקות. כמובן שהחומר הזה לא יתבזבז, פשוט אנחנו פה עם שיקום קצת עמוס ואנחנו רוצים לשחרר את הלחץ, להרגיע את הילדים. כמו שאתם שומעים, אין נביחות, הכל שקט. מדי פעם יש איזה ציפור או לטאה בתוך כלוב או חלילה נחש, אבל הכל שקט, כולם רגועים, אכלו ארוחת בוקר. זהו, ממשיכים לעבוד. ואני הולכת לקבל כדור. אנחנו עושים ככה. אגנר, נו. I wanna stay with you. I wanna stay. Vina. Yep, Vina. I wanna stay.